מטפלים, מטפלות וצוות יקר. לפני הכל, אנו רוצות להודות לכם על עבודתכם המסורה מכל הלב ועל ההשקעה הרבה. על המסירות ועל זה שאתם איתנו לאורך כל הדרך. ושתמשיך לצעוד יחד עוד שנים רבות. שתהיה לכם ולבני משפחותיכם שנה טובה, מתוקה והכי חשוב, בריאה. שתהיה שנה מרגשת, מלאת חוויות טובות. הגשמה אישית ומקצועית. אנחנו אוהבות אתכם ומעריכות. שנה טובה!